זה נשמע כל כך מובן מאליו. אי אפשר להחזיר ביצה מבושלת למצבה המקורי. אבל למעשה מסתבר שכן אפשר, בערך. אנרגיה מכנית יכולה לבטל את תוצאות הפעולה של אנרגיה טרמית. ביצים מורכבות בעיקר ממים וחלבונים. בהתחלה, החלבונים מסודרים בצורת קיפולים מורכבים, שמוחזקים ביחד בקשרים כימיים חלשים. הוספת חום פוגעת בקשרים האלה, ומאפשרת לחלבונים להתפרק, להתרופף ולזוז בחופשיות. התהליך הזה נקרא דנטורציה. החלבונים שהשתחררו נתקלים בשכנים שלהם, ומתחילים ליצור קשרים חדשים זה עם זה. התהליך מתגבר ככל שהחום עולה, ולבסוף הם מסתבכים כל כך, עד שהם הופכים לגוש מוצק. ביצה מבושלת. המבנה הזה עשוי להיראות קבוע, אבל הוא לא. בהתאם לרעיון קימי שנקרא עקרון ההפיכות המיקרוסקופיות, אחרי כל תהליך, כמו התייצבות של חלבונים למשל, ניתן באופן תיאורטי להחזיר אחורה אם יוצרים את התהליך ההפוך. אבל חימום נוסף רק יגרום לחלבונים להיקשר יותר, וקירור רק יקפיא אותם. אז הסוד הוא לסובב אותם במהירות מטורפת. ברצינות, ככה זה עובד. ראשית, מדענים ממיסים חלבוני ביצה מבושלים במים עם חומר קימי שנקרא אוריה. זאת מולקולה קטנה שפועלת כחומר סיכה, מצפה את הגדילים הארוכים של החלבונים ומקלה עליהם להחליק זה על פני זה. לאחר מכן מסובבים את התמיסה הזאת במבחנת זכוכית במהירות מטורפת של 5,000 סיבובים לדקה, וזה גורם לתמיסה להשתטח לשכבה דקה. וכאן מגיע החלק החשוב. התמיסה שקרובה יותר לדופן מסתובבת מהר יותר מהתמיסה שקרובה למרכז. ההבדל הזה במהירות יוצר מאמצי גזירה שמותחים ומחבצים את החלבונים שוב ושוב, עד שלבסוף הם חוזרים בבת אחת לצורות המקוריות שלהם ומתייצבים כך. כשהצנטריפוגה מפסיקה להסתובב, חלבון הביצה חוזר למצבו המקורי הלא מבושל. הטכניקה הזאת פועלת על סוגים שונים של חלבונים. חלבונים גדולים ומסובכים יותר מתנגדים יותר לפירוק. אז מדענים מחברים חרוז פלסטיק לקצה אחד כדי להגביר את הלחץ ולעודד אותם להתקפל קודם. החזרה לאחור בתהליך הבישול לא תעבוד עם ביצה שלמה בקליפתה, כי התמיסה צריכה להתפזר לאורך תא גלילי. אבל בכל מקרה, השימושים לכך הרבה יותר נרחבים מבישול ארוחת הבוקר שלכם. תרופות רבות מורכבות מחלבונים יקרים מאוד לייצור, בין היתר בגלל שהם מצטברים בגושים מסובכים, ובדיוק כמו חלבוני ביצה מבושלים, צריך לפרק ולקפל אותם מחדש לפני שהם יוכלו לבצע את המשימה שלהם. טכניקת הסחרור הזאת עשויה להיות דרך קלה, זולה ומהירה יותר מדרכים אחרות לקיפול מחדש של חלבונים, כדי שתרופות חדשות יוכלו להגיע ליותר אנשים מהר יותר. וכדאי לזכור דבר נוסף לפני שתנסו לבטל את הבישול של כל האוכל שלכם. בישול ביצה הוא בעצם תהליך בישול חריג. כי למרות שהוא משנה את צורת החלבונים ואת דרך ההיקשרות שלהם, הוא לא באמת משנה את הזהות הקימית שלהם. רוב סוגי הבישול דומים יותר לתגובת מיאר המפורסמת, שבה תגובה קימית הופכת סוכרים וחלבונים לקרמל טעים ופריך, וקשה הרבה יותר לבטל אותם. אז אולי תוכלו להחזיר ביצה מבושלת למצבה המקורי, אבל לצערנו לא תוכלו לבטל את הטיגון שלה, עדיין. מוכנים להמשיך ללמוד? צפו בסרטונים אלה אם אתם רוצים לאתגר את מה שאתם חושבים שאתם יודעים, או ללמוד עוד על מה שאתם לא יודעים. הרשמו ושמרו על הסקרנות.